מכין את הסרטון הזה וכואב לי הלב. אחד השחקנים שאימנתי לאורך השנים נמצא כרגע במצב שהוא מורדם ומונשם. אני לא אגיד את השם, אבל מי שיודע יודע. בגלל קורקינט חשמלי. זה הסיבה. זאת הסיבה היחידה. ילד בריא, צעיר, בכושר, מתאמן, שפשוט קורקינט חשמלי יכול לקחת את החיים שלו בכל רגע. וזה מסר אליכם. אל תעלו על הדברים האלה. זה כל כך מסוכן. זה אפילו לא נורמלי. זה מגיע למהירות של 70, 80, 90 כמה. זה לא מהירויות שילד בן 12-13 יכול לשלוט בהם. וזה עצוב. במיוחד לכאלה שמשחקים את הגברים בשביל הפוזה, בלי קסדה, בלי כלום. ברגע האמת, החיים שלכם ילכו. והקסדה הזאת יכולה להציל לכם את החיים. ואני פונה פה למדינה ולרשויות החוק. יש חוק בישראל, כל הכלים החשמליים, כל הדברים האלה עד 25 קמ"ש. ככה הם מגיעים לארץ. ואחרי שקונים אותם, המקומות אפילו בעצמם הולכים לאיזה מישהו ופותחים את ההגבלה ל-70, 80, 90 קמ"ש. נראה לכם הגיוני שילד בן 13 נוסע על קורקינט של 90 קמ"ש? נראה לכם הגיוני ולא אוכפים את זה? זה פשוט סכנת מוות, ואם אתם רוצים להציל את החיים שלכם, אל תעלו על זה. אל תעלו על זה בשום צורה. אני מקווה שאפילו אם ילד אחד מהסרטון הזה יפנים ולא יעלה יותר על הדבר הזה, אני עשיתי את שלי. אבל תשלחו את הסרטון הזה להרבה אנשים למה צריכים להבין מהמקרה הזה.